עד כבר היום, בא כבר הליל. נו, מי ילדה שלי? הראש על הקר, קטן ויקר. הקשיבי לזו המעשייה. הראש על הקר, קטן ויקר. הקשיבי לזו המעשייה. היה פעם מלך עם שר צבאו, חייתה איתם גם המלכה. הם חיו בטוב שם בסדרה, דבר לא ידעו הם מכל רע. אותנו קידשת, ברוך אתה אדוני, מקדש השם. היום אתה רואה לפנות מהשולחן את כל הכלים. אמא שלי, אצי באה כבר, אמא שלי, כושי באה כבר, אמא שלי, טנטן גם באה, וגם אמא שלי פי, ורק אמא שלי, אמא לא באה. כשאמא שלכם, כשהייתה בגן, כל פעם כשהייתי הולכת הביתה,
מה היא הייתה אומרת לי? את זוכרת מה היית אומרת או שאת זוכרת שסיפרתי לך? אני לא זוכרת. היית אומרת לי, אמא, אל תלכי. והייתי אומרת לך, אני צריכה ללכת, כי אני הולכת לעבודה, אבל אני אחזור. אמא, מתי תחזרי? אז בגלל זה הבאתי לכם את הספר הזה. אתם מכירים עוד ילדים ששואלים את השאלה הזאת? לא, כן. לא, כן. מי הכי זוכר שהיה לו קשה להיפרד מאמא? אתה? כן? אז מה היית אומר לה? מה היית אומר? תסעבי. ומה אתה היית אומר לאמא? לא. לא בא לך. אז אנחנו נלך לשחק את המשחק שלנו. עכשיו אני פה, רק נזכרת. במה הוא נזכר? במה הוא נזכר, אמא? שאני לא אלך? שאני לא אגיד את זה? שאנחנו קשה לו עם הפרידה בגן, והוא לא רוצה שנדבר על זה, כי אז הוא נזכר, ואז הוא בוכה. ומחרת הפתעה. בבוקר, בגן הילדים, בעת הפרידה, גילי לא בכה. הוא אפילו הבטיח בשמחה להציג שוב את ההצגה סמבו בגן. וזה מה שתראו. תקל סמבו, ימינה. וחיה הוא שיש לו מתנה. יש לו מתנה? איזה מתנה? זה יהיה פה, זה להפתיע. כן, ומה הכדור יעשה לסמבו? משמח אותו? כן. ואז סמבו ישכח את אמא? הוא שכח והוא לא יסתכל ימינה, כי היא עכשיו הגיעה לבית. והוא כבר לא בוכה שהוא רוצה את אמא? לא. אז מה הוא יעשה עכשיו בגן לדעתך? הוא שיחק עם את המסירה. בסוף היום הוא כבר התגעגע לאמא? ומה הוא יגיד לגננת? מה יהיה את אמא? הוא אמר בלת אמא, אמא שאתה לא אהבת, היא הייתה מחרב. מה היא תשאל אותו? מה היה לו בגן? ומה הוא יגיד לה? To the end of love.
let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of, and dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love. The end of love. Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of, and dance me to the end of. ירושלים, מועדון כדורגל ישראלי שהוקם ב-1936. קבוצת הכדורגל של ביתר שיחקה משנות ה-50 באצטדיון אימקה, שהיה ייחודי במטען התרבותי שנשא עמו. למרות שהמגרש לא היה בנוי על פי תקן בינלאומי, קשה היה לעבור למגרש אחר. בשנות ה-90 עברו לאצטדיון טדי. במהלך השנים הראו פעמים רבות מקרי אלימות וגזענות מצד אוהדי ביתר. הקבוצה שנקראה לה פמיליה אימצה את הקודם להתנהגות אלימה בהשפעת המאפיה האיטלקית. בני יהודה מוכיחה למלמיליאן שיהיה להם מאוד מאוד קשה העונה. בינתיים יש שם השלכת חפצים מצד אוהדי ביתר ירושלים לעבר דרור קשטן ואנשי בני יהודה שיורדים שם לחדר ההלבשה. התנהגות מבישה של אוהדי ביתר ירושלים שלא יודעים להקל את העובדה שהקבוצה שלהם מפסידה כאן הערב. בשנת 2014 הקימו צעירים מועדי ביתר מועדון בשם נורדיה שנלחם באלימות
ודוגל בערכים של הומניזם ושוויון. ביתר נורדיה במילה וחצי, קבוצה של אוהדי ביתר, כ-200 איש, הקימו קבוצת אוהדים שהמהות שלה היא אנטי אלימות, אנטי גזענות, וקמנו בעצם קבוצה אחרת מההתחלה, מ-0 מליגה ג', נקייה יותר, תאורה יותר, בלי הלכלוך שאנחנו מכירים משאר הכדורגל הישראלי. משחקים שלנו זה כמו בר מצווה, כולם מכירים את כולם, יש המון נשים, המון ילדים, סוף סוף הורים גאים לקחת את הילדים שלהם למשחק כדורגל. אם תסתובבי פה בירושלים, תשמעי שהרבה אנשים שמועדי ביתר יגידו לך, אני את הבן שלי לא אקח לטדי. יש שם סט של ערכים שאנשים לא רוצים שהילדים שלהם יספגו, ואצלנו אין, יש 0 מזה, 0% מזה. חזק! זאת משפחת נורדיה! יאללה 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 ביתר זה לא עניין שגרתי בשבילי, הגוף תמיד מגיב באיזושהי צורה, אם זה בבטן, אם זה התרגשות, דפיקות לב כלשהן. הצלחה שלי מול עצמי, זה הרצון שלי להצליח. כל דבר מאוד, כל קריטריון כזה וכל פונקציה כזאת מאוד מאוד משנה את התחושות שמקדימות את הקונצרט. יש פחד במה? זה קשור לזה? פחד לא, אבל כשהייתי יותר קטנה, אני חושבת, הייתה לי איזה, אני לא אקרא לזה חרדה, היה לי איזשהו פחד, אבל אני בדרך כלל מבינה את גודל העולם שהייתי בו, או את גודל המעמד שהופעתי. אומרים שאם אתה לא מתרגש לפני קונצרט, זה סימן לא טוב. כי יש דווקא משהו בקהל, שנותן לך איזה מימד נוסף לנגינה שבדרך כלל אין, כשאתה מתאמן או כשאתה מקליט. כן. אז זה כיף, זה כיף לנגן בקונצרט. מה ההתרגשות מהקהל, מהמוסיקה עצמה, מה מרגש אותך? אחריות. זה אחריות וכבוד שנותנים לי ומקשיבים לי. אז אני ניזונה מהקהל, אני מרגישה אותו, אני שומעת את התגובות שלו, את הנשימות שלו, ובאמת זה מחזיר בחזרה, זו מין אנרגיה כזאת, אנחנו מתמסרים. אז כך שאם יש קהל טוב ומקשיב, אני מרגישה את זה.
שאני רואה את הפסנתר בחדר שלי, נצבט בי הלב. פסנתר זה היה אחד החלומות שלי בילדות. התחלתי ללמוד והיה כיף, כיף, כיף. זו תקופה ארוכה מאוד, הייתי צריכה להתאמן רק באיך להניח את הידיים לפסנתר. שלוש שעות ביום להתאמן, דרשה המורה. הייתי ילדה די קטנה, לא יכולתי לשבת על הפסנתר שלוש שעות כל יום. Thank you.
עליי פרפר נחמד, אני חושבת שזה באמת הספר הראשון שקנינו. זה עוד ישן, זה בטוח היה ספר שקראנו לתמר. כל הילדים תמיד היינו הולכים לבקר בקיבוץ, וזה בדיוק כל הדברים, על התרנגולת, על הפרה. תמר הייתה הבת הראשונה שלנו, אז זה כל ההתרגשות להיות הורים פעם ראשונה. אז בימים אלה גרנו בבאר שבע, ולידה הייתה בסורוקה. הכל היה בסדר, רק שהיא לא הלכה. בגיל שנה וחצי שהחליטו בטיפת חלב לעשות איזו בדיקה, ואז הגישו שיש שם גוש. אמרנו שיש לה גוש בבטן, והטיפולים מנסים פשוט לפרק, ואז ככה כל פעם שהיא קיבלה טיפולים כימותרפיים, קיבלה טיפולים מאוד קשים. אז אמרנו שזה בשביל לעזור לפרק את האבן שיש לה, וככה אנחנו התייחסנו לזה. זה לא רק להתמודד עם זה שבאתנו את הילדה שלנו, זה להתמודד בכלל עם מוות, כי זו פעם ראשונה שאני צריכה להתמודד עם מוות. אני גדלתי במשפחה שזה היה טבו, לא דיברו על מוות, לא דיברו, לא שלחו ילדים ללכת להלוויות. כל שנה כל המשפחה מגיעה לקבר של תמר, ונסגרים בה. כל שנה שאני רואה קלוניות הראשונות, אני תמיד בוכה. וזה אפילו לא כל כך מתמר, אבל תמר מאוד אהבה לטייל איתנו. גם בתקופה של הטיפולים מאוד טיילנו, מאוד הלכנו. באמת השנה הלכתי עם אורי, בדיוק היינו בקניון, וראיתי שמוכרים את הקלוניות הראשונות, ואני התחלתי לבכות. פתאום הבנתי שאני רואה את הקלוניות בלעדיה, זה היה כאילו העצב הכי קשה לי, שהיא כבר לא תהיה שמה בשביל לענות איתי. היה ספר אחד שדיברו על זה שילד שנפטר מסרטן הוא בעצם כמו פרפר. שברגע שהוא, ואחרי שהוא מת, אז הוא פתאום פרפר שיכול להתחיל לעוף ולהיות חופשי. גם חשבתי על השיר הזה, זה היה כל כך תמר, היא באה לבקר אצלנו לזמן מאוד קצר, נהננו ממנה בתקופה הקצרה שהיה לנו אותה, ואז היא עפה, ואנחנו באמת בכל הסגרה, אנחנו מסיימים את הסגרה עם השיר הזה של תמר. בוא אליי, פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב, תנוח, אל תירא, ותעוף בחזרה, והיא עפה. ב-1942, במלחמת העולם השנייה, הוריי התגייסו לצבא הבריטי, ואותי, ילדה בת 5-5.5, השאירו כאן בקיבוץ ברמת רחל. בגדול הייתי אומרת שהייתי ילדה מאושרת, היו לי חברות כאן, הוריי באה מדי פעם לבקר, שיחקתי באסם בכל מיני מקומות עם החברים, אבל בלילות לפעמים הייתי בוכה, והייתי מסתירה שאני בוכה. מה שהכי היה לי קשה בקיבוץ, שאבא שלי, שמאוד הייתי קשורה אליו, בא לבקר, והיה עוזב כמובן די מיד, חוזר חזרה לצבא, והייתי בוכה בלילות בצורה יותר רצינית מה שקודם, אבל כבר למדתי להגן על עצמי, ולהיות בעצם ילדה שמחה, מאושרת, ולא להראות מה שבעצם עבר עליי.
עצוב לי כאן היום להיות בקיבוץ. הזיכרונות מעורבים אולי בין שמחה ועצב, אולי אפילו שמחה טיפה יותר, אבל העצב היה שם, הוא נשאר עמוק עמוק בתוכי. המלכה מזמינה את רועי לארוחת ערב בארמון בקינגהאם. ולא עם הידיים. אף פעם לא היית בארמון בקינגהאם. רועי שאל, יש פסטה עם קטשופ? אם מלכת אנגליה תזמין אותך לארוחה בארמון בקינגהאם, אוכל בפה סגור ולא עם הידיים. אוף, כל הנימוסים האלה, מי צריך אותם? סליחה, באיזה מזלג אוכלים פסטה? הוא שאל. אין מזלג לפסטה, ענו לו. יופי, אז כולם נאכל בידיים, אמרה המלכה. וכולם אכלו את הפסטה בידיים. ולא רק את הפסטה, את הכל. בבקשה, פסטה עם קטשופ. הו, תודה רבה. רואי, למה אתה לא אוכל עם מזלג? אני מרשה לי לאכול עם הידיים.